אולי אנחנו צריכים לעצור שם שהם יבואו. מה? אני ראיתי אחד שהתינוק הוא הולך. נכון. אני ראיתי פעמיים. נכון. נראה, אחד אוכל. הנה, שם מתחת לעץ. הנה הנפה. הנה, יעל. הנה יעל, גדול. וגם כן שם יש את האלה. אולי באמת. אולי יעץ לכם לעמודו, שם יבוא. אבא נראה שהוא אחד שהוא זה. הנה עוד אחד גדול. אני רואה משהו שחור. אתה בן אלו גדול. תפן, שלא יבואו לך. אוקיי, אבל שזה. גם שלא... אבא! אני רואה משהו שחור. הנה, את רואה אותם הרבה? אני רואה... הנה, אחד, שתיים, שלוש. בוא נראה, בוא נקרא לו. בריב, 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 בריב. בוא, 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 בוא. אבא נורא, עוד לך מרחוק משם. נכון, נכון. בריב, בריב, בריב. נהיין ויש פה גם זה. איפה מה שנתנו לנו הפתק הזה? אין עוד בקוד? לא, הנה, יש לנו פה עד קדימה, לא? איפה? איפה? כן, כן, על הכביש. הנה הוא על הכביש. זהו? כן. איפה? הנה על הכביש. על הכביש בצד ימין, כן. שמאל. אני עושה וידאו כל הזמן. הנה עוד אחד גם, פה, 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 פה. אוי! זה כמעט בא עלינו. יש כמה, לא אחד. הם יבואו. רק שתיים. כן, כן. אני רואה אחת תעצרי נראה, הוא יבוא, תמשיכי טיפה, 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 בייבי. תעצרי. איך לפתוח את ה... לא לפתוח. לא, לא לפתוח. אוי, אוי, רגע, רגע. אל תפתוח, אל תפתוח, אל תפתוח. טוק, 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 טוק. הוא רוצה את התעודה. אל תיקח את התעודה. הוא רוצה את התעודה, נכה לקחת לנו. לא, אל תיקח. הוא בלע אותו. לא, אל תיקח. תבוא לפה, תבוא לפה. לא תיקח. תבוא לפה, תבוא לפה. אל תפתחי, אל תפתחי, אל תפתחי. הוא רוצה לאכול את התעודה. לא, לא את התעודה. לא, אל תעשי. אז תביא אליי, בבי. מה את הולכת? אני הולך לסתובב אליי ואת בורעת. אני מכילה, לא עם הלא. לא עם הלא. יאללה, סי. לא לפחד, לא לפחד. לא, אמא, יש בתוך זה. די. אל תיקח לנו את התעודה. אל תיקח לנו.
את רואה שם, רק שם הוא עושה, למה? כי הוא חושב שהוא יכול לאכול את זה. הוא חושב שזה אוכל. לא, לא, אני רוצה גם! אני רוצה גם אבל! בוא לפה, בוא. לא רוצה! בוא לפה, נתנן. די? לא, אבל הוא יכול לעבור לי כאן בצד הזה? הוא רק בצד שמאל. הוא, שהוא בא לפה אליי. אני לא חייב. היי! שב שם, מתנהל, שלא תיפול. עוד לא, עוד לא, מישהו, הוא עומד גם שם, זה בסדר. הוא אומר ששוטה שם, הוא. אני רואה, אתה לא אם זה בפת, בני עוזר את הברק, זה לא יוזז. נכון, נכון. נכון. הוא בא אליי. רגע, תזוז מפה, תעשה לו ככה, נתנאל, שמה. יאללה, יאללה. רגע, איך אנחנו יעשו? סי, מה את רוצה, סי? רק סימי, סימי הילוך. לא יכולה. הוא לא יקרה לו כלום, אל תדאגי. שלא נדרס אותו, תן לי לרגע. סגור החלונות? כן. אוקיי. תן לי, רואי. רגע, שנייה. שלא נדרס אותו. תלחצי להחליף הילוך. לא ישר. רוורס קודם. אה, ריברס. בטח. שלא הרגליים נדרס אותו. נו, תעשי רוורס, מה הבעיה שלך? זהו. הנה, פי עכשיו, נו. החלון סגור, נתנאל. החלון סגור. הנה, תראי, תראי, גם מעבור יש לנו בדלת. מה זה שלך? תאכל אותי. נו, כבר, תאכל אותי. אין לי כוח. נתנאל. תודה כפרה. מה שאני אומר? איך הוא? נראה לי שיש אורה, נותנים אוכל על הראשים. יא, עשי. לא, נותנים אוכל שם בכזה גן. כן, אז בואי תעשי סיבוב, נראה, אולי, מה יש שם עוד? לא, הנה הוא שם, שם תראי, אחורה. אחורה לנו. שם, בואי תסתכל. אה. שם לצדר, לא כל ה... בבא! כן, תראה,
למה אנחנו מכניסים, מותר להכניס להם את האף שלהם באוטו, נכון? אני רואה עוד אחד עם האף. וואי, אני רואה עוד אחד באוטו, תראי שהוא עושה ככה, אני רואה. אבא, תסתכל. לא, לא לחזק, לא. אבא, תסתכל בקורה שלו, אני רואה שאחד שעושה לאוטו של... אז תסיימו, נראה את זה שם. לא, אבל עדיין יש שם. יש עוד שמה. אמרתי, סייד לשם ונעשה סיבוב. אבא, אני רואה אחת שהוא רוחות עושה לאנשים של האוטו שלהם והוא עושה להם והוא... תראה שם חמורים רצים אחד על השני. אוי, באמת רצים, אוי, הם רבים, הם רצים. חדר, איפה? שמה. אבל למה פה, כאילו, מה אין זה? יש כניסה, לא מה אין. אסור לך ללכת לפה ולפה. הנה יש לא ספסלים דבר. של מים ואוכל. תראה, אני ראיתי שתי... תראה כמה שפור, תסתכל שם. אבא, תביא לי את היד שלך. לא, מה שיש שם, תביא לי את היד שלך. זה כן. תביא לי את היד שלך. תעצור עליי את זה בנתחיל מחדש. אוקיי. בטח שיש מים דבר. קח, נתנאל. מה? קח. אמא, אני רואה אחת כזה, אני רואה אחת רחוק מדי, שמה. אפשר פה לעצור? כן, תוכל לעצור, למה? לא, כי היא רוצה. תיזהרי מהאבן. שאני רוצה לתת לו ללכת. אני רואה אחת שהולך, הנה. אמא, אני רואה אחת ליד שהוא מחפה, אני רואה. אבל יש פה גם כן, הנה, שניים פה, ליד הכביש. לא הלבן, השחור, הנה הוא הפיו... אוקיי. אני רואה דלו. אני רואה שלוש חיות. אבא, אני קבעתי שאני ראיתי את דלו רחוק מדשתם. מה קרה? לא מרגישה? מרגישה. חום. עכשיו קר. אני רואה שהילדים היו פה. כן, הנה הם עוברים, נכון? כן, אני ראיתי את זה, לא רק שם, זה גם כאן. לא. אני רואה אחת שהוא רץ. לא ראיתי. איפה יש אחד שהוא שיפה? יאללה, שם.